נחמן אורן, שיזכה לחופה ולמעשים טובים. מה אתם עושים? מה אתם מפיצים? בחירוס, עבוד פר סבא. סבא זה נאס. יש מפלגה של סבא? מפלגס? לא מבין במפלגס, ננח. Don't put this on the internet. This is not funny. It's not funny. It's not, ננח is funny. What does this make, ננח?